שאלה 24 בעצם מדברת על העיקרון של רצף זכויות. העיקרון של רצף זכויות אומר שהעובד לא מושך את הכספים, אם העובד לא מושך את הכספים תוך שנה מהפרישה, אז הוא יוכל לקבל את הרצף. דיברנו על העיקרון של הרצף, הרצף רלוונטי כאשר עובד מסיים עבודה אצל מעסיק ראשון, ממשיך אצל מעסיק שני, והוא רוצה לשמור את הוותק הזה, לחבר את שתי התקופות לצורך הפריסה בעתיד ולצורך קבלת הפטור עבור, או התקרה בעצם עבור כל התקופות. הנושא הזה גם נמצא בסעיף 97א בפקודה, מי שרוצה לראות ולהכיר אותו, ולדעתי גם דיברנו עליו בחלק של מס הכנסה בספר שלנו. אוקיי, התשובה כמובן היא ד'.